הבחירה שלנו להוציא את הילדים לטבע הוא קודם כל להכיר את הסביבה הקרובה, לחוות אותה. אלה מקומות שהם קרובים, הם ליד הבית, אבל מעט מאוד מהילדים ומהנוער מגיעים לראות אותם, להתנסות בהם. אנחנו הלכנו והלכנו והלכנו והלכנו, וכאילו זה לא הפסיק. ואז פתאום ראינו את המתקנים, כולנו היינו באושר, אתה לא מבין בכלל. הפעילות האתגרית היא גם אתגר אישי, אבל הוא גם אתגר קבוצתי. וזה מה שנותן את החיבור בין הילדים, והפעילות הזאת לכן היא באה ברמה של קבוצות, ואנחנו לא רואים אותם מסתובבים בתור בודדים. לא לריב! כולם היו צריכים לעזור אחד לשני בשביל שהמתקנים יוכלו להצליח ושכולם יוכלו ליהנות שם. זה נורא קשה, אבל בסוף כל אחד יכול לעשות אותם. זה הייחוד של המתקנים האלה, הם בנויים ככה שכל ילד יכול לעלות, לרדת, הוא לא צריך עזרה. זה הרבה יותר מלונה פארק, יש שם עצים וחבלים וזה אמיתי כזה. יש פעילויות ומסלולים שמותאמים לילדים מכיתות א' עד ג', יש מסלולים ופעילויות שמותאמים לכיתות ד' עד ו', ויש פעילויות ומסלולים שמותאמים לילדים ונוער שהם למעשה מגיל 14 ומעלה. תעשו את זה מההתחלה, כמו שצריך עם המקל. זה כזה בטיחותי וקושרים לך חבלים. הפעילות היא תקנית על פי כל החוקים, היא מלווה על ידי הדרכה, והבנייה היא על ידי אנשי מקצוע עם המון ניסיון. יש שם מלא מתקנים מגניבים. אנחנו נהנים מכל רגע מקסים, כל הכבוד למארגנים.